חצי לחם למלמד וחצי לחם אנחנו קיבלנו. אני חושב שהיהודי הזה זכה שהילדים שלו ברוך השם נכנסו לישיבות כמעט רק בזכות הרב, אבל הילדים שלו והנכדים נמצאים בישיבות ומדי חכמים. למה אני מספר את הסיפור הזה? התחלנו את הסיפור הזה יומיים. אני אומר, הרב גר באמריקה, אבל חצי לחם באמריקה וחצי לחם בחולון. בשבילנו, בשביל הילדים שלנו, כל ילד יהודי שנמצא לתלמוד תורה כמה שאפשר, לישיבות, ברוך השם, יש הצלחות, השם יעזור שבאמת כולנו נזכה שנחנך את הילדים שלנו כמו שאנחנו יכולים לחנך אותם בצורה נכונה. השם יעזור שבזכות זה יהיה לנו באמת שנה טובה. אמן. קצת עשינו מתכת. קצת לארגן ביקור אצל הרב בארצות הברית. משנה ג' בזמן שכהן גדול, מסכת תמיד, הפרק האחרון משנה ג' בזמן שכהן גדול רוצה להקטיר, אם הכהן גדול רוצה להקריב את החלקים של הקורבנות, היה עולה בכבש, והזקן בימינו, כמו האדמו"ר שהולך עם קורבן, הכהן גדול הולך עם הזקן. הגיע למחצית הכבש, אכל הזקן בימינו ואליו, עוזר לו לעלות. הושיט לו הראשון הראש והרגל ושמח עליהם וזרקם. הכהן מביא לכהן הגדול, והכהן הגדול עושה סמיכה והוא זורק את זה למזבח. הושיט השני לראשון שתי הידיים, נתנה לכהן הגדול ושמח עליהם וזרקם.